אני בדיוק עומד על חורבן והרס טוטלי של הבית שמתחתיי היה חדר של שתי התאומות, ג'ידא ושיימה אבו מחלוף מקלנסווה. השתי בנות התאומות לפני שנתיים היו בכיתה ג' שהרסו להם את הבית. מתחת להריסות האלה יש את כל הבובות, את כל המשחקים, את כל המחברות, את כל הספרים. כל הבגדים, כל העולם מכיר את הסיפור הזה של ה-13 בתים שביבי הרס אותם בתוך שעתיים, באמצע ינואר הגיעו לכאן 600 שוטרים, 400 היו מסביב לבתים האלה ו-200 היו מסביב לעוד 10 בתים במקומות אחרים. המשפחה הזאת, אב המשפחה מרוב הלחץ הוא לקה באירוע מוחי. שתי תאומות בגיל פחות מ-10 שנים, אולי 7, הרסו להם את הבית. איפה העתיד של הבנות האלה? זה אדמה שלהם פרטית, אין מנוס. רק לבנות שוב. יהרסו, נבנה. יהרסו, נבנה. ככה זה. זה גלגל, יתמשך. למה אני בחרתי את המשפחה הזאת? קודם כל, יום לפני הריסות, בשעה 10 בלילה, קיבלתי טלפון, יש הריסות בקלנסווה, מחר בבוקר. יש לנו תצפיתנים, שמתצפיתים כל הזמן, 24 שעות, איפה הבתים המיועדים להריסה. אני ממונה מטעם ועדת המעקב העליונה לבנות את הוועדות העממיות באזור המשולש הדרומי, מהמשולש עד הנגב. ובכל מקום שיש פה צווי הריסה, אתה תראה אותי שם. אנחנו מתגוננים בעמידה המונית של האנשים. אנחנו קודם כל מקימים אוהל מחאה, קוראים לאנשים. לבוא, להיות איתנו, לעמוד איתנו בצרה שלנו בזמן ההריסות. ולשמחתי, האנשים כל הזמן נענים לבקשות שלנו ובאים להביע סולידריות. האוהל מחאה הוא מאוכלס 24 שעות, ויש שמירה על הבתים האלה 24 שעות. ברגע שרואים תנועה מוזרה של המשטרה או של כל גורמי הביטחון, אז מזעיקים אותנו בקבוצות וואטסאפ. בכפר רמה ובכפר מגר זה מנע הריסות, בטייבה זה מנע הריסות. פה באתם להתקומם וזה לא עבד. מה קרה פה? פה קרה פשלה של בעלי הבתים. אנשים פחדו להגיד לנו שיש לנו צווים חמים. למה? כי שבאו הדביקו להם את הצווים, אימו עליהם. אם תגידו, אנחנו נהרוס. אם לא תגידו, תהיו ילדים טובים, נחשוב, נתחשב בכם. אז הם פחדו, אז לא דיברו. ומי שבא הדביק להם, בגד בהם. נתן להם לשתוק, ראה שאנחנו לא פה, אז הוא בא ביום שחור, בלילה שחורה, בא והרס. מי מדביק את הפה? המשטרה? המשטרה עם אנשי ועדת התכנון והבנייה המחוזית שנמצאת ברמלה. הם באים בליווי משטרתי, כשאנשים לא התקפו אותם. זה יהודים או...? רק יהודים, אין ערבים. בכמה הריסות היית נוכח במקום? בטייבה, בקלנסווה כל הזמן. אחרי שאתה עושה את זה כל כך הרבה שנים, לא... ולא נמאס לך, לא בא לך ללכת על המטוס ולנסוע לתאילנד, להיות מתחת לעץ? זה אוכל אותי מבפנים, אבל זה נותן לי כל הזמן אנרגיה להיות שם. כל הזמן זה נותן לי את המניע להיות שם. זה כוח, נותן לי כוח אדיר להיות שם. ואני מסתכל על זה, תמיד יש לי את הפתרונות. תמיד אני מסתכל קדימה, ומה שאצלי טוב זה אני אדם אופטימי. לא זכור לי רגעים שהייתי פסימי. כל הזמן אני חושב באופטימיות, ברוגע, לאט. וחושב, ומסתכל, ומכוון את הדברים, מנווט אותם כמו שצריך. ויש לך הצלחות גם. ברור. בקלנסווה יש לי הצלחות. בטייבה יש לי הצלחות. במקומות אחרים יש לי המון הצלחות, המון. ואני לא מצליח לבד. זה מה שחשוב. ופה חשוב מאוד לציין את זה. ההצלחה היא לא שלי, היא לבד. ואי אפשר לקחת את הקרדיט לאדם אחד, זו התקוממות עממית. זה מעשה כל האנשים.
נכון שיש לי ניסיון. קודם כל, במאבק שלנו בקלנסווה, בכל המקומות, ההתקוממות העממית שאנחנו מקיימים, כשאני אומר התקוממות, אני לא אומר פלסטין או ערבי לבד. יהודי ערבי, ערבי יהודי ביחד, בסדר? כל תנועות השלום היהודיות שותפות איתנו. שותפות איתנו. ויש להם חלק גדול במאבק שלנו. אני, אסיה. הגעתי לישראל בשנת 77, בגיל 3, ממדינה משוגעת שקראו לה ברית המועצות. אמא שלי ידעה למה עזבנו ואיך נראה שלטון נוראי, אבל היה לה מושג קלוש מאוד לגבי מה שקורה כאן פוליטית. אומרים שאנחנו, הסובייטים, הלנו את רבין לשלטון ואחר כך, ב-99 את ברק, כי הבנו אמון במחנה השלום. אמא שלי הצביעה עבורם. עם השנים וגלי העלייה שבאו אחר כך, מחנה השמאל שכח אותנו. והיום רק ביבי וחבורתו משקיעים מיליונים בחיזור אחרינו. אנחנו, דוברי הרוסית. סולדת נומר 1, יהודה ברק. סולדת נומר 1, יהודה ברק. דבנו, ניקטו נספרשו על תקות נישקו במיניה. אני דומו שאתה יהיו נעדו סייצ'ס, ונבריאת לי. אינטרסוואליס. נשו לידי לובית שיטאצ, פייתם... Когда есть такие книги, то это вызывает интерес, да. הספר שנכתב על ברק תורגם לקראת בחירות 99 וחולק בחינם לכל מי שקנה עיתון ברוסית. המהלך הזה לווה בקמפיין מסיבי שקירב בין הצדדים וסייע לברק להגיע לשלטון. היום לא נמצא את הספר הזה בשום מקום. Только Рабин ведет переменам, выбор за мной и тобой. ראשוני העולים עוד זוכרים את הג'ינגל שהריע לרבין בקולו של מקסים לאנידוב. איפה כל השפע הזה היום? לא רבין ולא ברק הם לא אנשי שמאל. בשני המקרים מדובר בפורשי מדים צבאיים בדרגות כל כך גבוהות. בשני המקרים מדובר בחייל מספר אחת, גיבורי ישראל. רומן בורנפמן נכנס לפוליטיקה במסגרת מפלגת עולים. ולאחר שקידם סוגיות בוערות, הנוגעות לקליטה, ניסה להקים מפלגה עצמאית בצד השמאלי של המפה. כשגילה שילידי הארץ מעדיפים את המוכר, את העבודה ואת מרץ, ועולים מברית המועצות מתקשים להשתחרר מהחיבור בין שמאל לקומוניזם, פרש מהמרוץ. הם אומרים, השמאל, אנחנו מכירים את השמאל מהבית. אבל השמאל של רוסיה דאז, או ברית המועצות דאז, היה דיקטטורה שלבשה בגדי סוציאליזם. מה ששמאל ישראלי הוא ימין ברוסיה. וזה אחד מהטעויות שהקהילה דוברי הרוסית סוחבת מהבית יותר מ-20-30 שנה. עם תחילת גל העלייה של שנות ה-90, ערכה מדרשת אדם סקר שביקש לבחון את נטיותיהם הפוליטיות של העולים ביחס למצעי המפלגות. כדי לנטרל מטענים שליליים כלפי כל דבר שמריח שמאל, שמות המפלגות הושמטו. נתנו מצעים ללא צינוי שמות המפלגה. ורוב העולים בחרו במצע של מרץ דאז. שוויון כלכלי, חלוקה מחדש, הפרדת דת מהמדינה, אלף דברים אחרים. ‫21 בני אדם נהרגו למעלה מ-100 נפצעו. ‫רבית ההרוגים והפצועים היו נערים ונערות, ‫עולים ממדינות חבר העמים. ‫הפיגועים שאחרי אוסלו והאינטיפאדה ‫השנייה חבטו בעולים, ‫שהצטרפו למועדון המפוקפק ‫של קורבנות השלום. עכשיו, זו גם תקופה שהיו כאן פיגועים וטרור, והם באו לתקופה קשה, העולים החדשים. זה קשה. עשיתם את כל הדרך, באתם כל הדרך, לא תחיו כאן בביטחון, לא יהיה לכם שלום, לא תהיה לכם תעסוקה, לא תהיה לכם פרנסה. פיריוד פרבלניה ברקה, כדה נצוי הסתרה אינטיפאדה. כדה גילו אבסטריו לתשעי נסקח מסיצה, הארמיה נדלת פרקטיסקה ניצ'בו, А у меня в это время рос маленький ребенок, да, и ко мне на крышу прилетали потом минометные снаряды. Это было тяжело понять, воспринять и простить в дальнейшем. Поэтому у барака, я думаю, никаких шансов и на этих выборах нет, на русскую улицу. Несколько человек. Те, у кого на полке осталась книжка «Солдат номер 1», и они не выкинули ее на помойку.
אני חושב שלרוב אלה שהגיעו בשנות ה-90, הם גם לא ידעו שיש פה מיעוט גדול מאוד של ערבים בתוך המדינה. הם לא מבינים, הם לא נוסעים לכפרים ערביים, והם לא יודעים מה מתרחש בשטחים, והם לא יודעים שיש כיבוש. הם הופתעו. אם נתייחס לעולי ברית המועצות ככלה, או למחנה השמאל כחתן, הרי שהנדוניה שהביאה הכלה על הפחדים והחשדנות, בתוספת המצב הביטחוני הרעוע, גזרו על החתן לחשב מסלול מחדש, לראות כיצד הוא רוכש את ליבה. היא נושאת איתה 16 מנדטים כזכור, והחתן חיכה לה הרבה שנים. אני זוכר שלי יחימוביץ' התחילה את הנאום שלה מהמילים הרוסים צריכים להבין אותי. לא היא צריכה להסביר את עצמה, אלא הרוסים צריכים להבין אותה. הייתה שאלה של חבר שלי ששאל, אמרו שאת נגד תחבורה בשבת. שלי יחימוביץ' לא הבינה את חשיבות התחבורה בשבת עבור ציבור העולים, שהיה בחלקו הגדול נטול מכוניות ומקורקע לבית יומיים בשבוע, והעדיפה זכויות עובדים על פניו. היא סיימה את השיח. אני חושב שהיום אנשים עם נטיית שמאל ברפופוסים הסביעו ליברמן. בזכות ישראל ביתנו נשברה תקרת הזכוכית לעולים רבים. ליברמן הוא היום הכי חזק בנשיאים של שמאל. על נעשה דעת המדינה, נגד אבוי הדתית. למה מרץ לא עושה את זה? יש איזושהי אכזבה מסוימת הדדית בין שמאל מרכז לבין הקהילה דוברי רוסית. עמיר פרץ, я обращался раз шесть, с того момента, как он стал премьером. Ави Габай был доступен. Мы интервьюировали всех лидеров МЭРЭЦ до того, как зашел Ницан Горовиц на этот пост. Всякий раз, когда был сопряжен с тяжелейшей попыткой получить это интервью. Ави Габай был, наверное, первым главой партии Авуда, который становился в Кнессете. Меня, встречай меня в коридоре. А, Манишма. Только Нетаньял, только Ликуд, только Махал. Только Махал. Это выбор между правыми и неправыми. С одной стороны, есть мнение, что русские, не надо на них тратить силы, они все стройными рядами будут голосовать за Либермана, и поэтому бог с ними, пусть вот Либерман с ними и общается. Второе, второй полюс, когда русских уже нет. Да, они, так сказать, абсорбировались, это вот ужасное слово, они стали израильтянами, они потребляют информацию через второй канал израильского телевидения. היה לנו מטה דוברי רוסית ב-2013, ב-2015 הוא היה קטן יותר. כל פעם באו אליי כל מיני מומחים ואמרו לי, עכשיו תעשי קמפיין ייחודי לעולים, אל תדברי איתם על הדברים האלה. רק תדברו איתם על נושאים אזרחיים. אני לא יכולתי לעשות את זה, אני מודה, יכול להיות שזה כישלון שלי. חושבת שבאיזשהו מקום היה איזה רגע של ויתור. מי שמגיע לישראל והוא עולה חדש, או בכלל newcomers, הוא צריך להזדהות עם השלטון. הוא מעט מאוד יכול לתמוך באופוזיציה. זה בא מהחשיבה שאתה צריך להתחבר לחזק, שאתה צריך להיות חזק, שאתה צריך להיות יותר פטריוטי מהמקומיים כדי להתקבל לחברה. למה את זה לעשות? למה את זה לנצח? תודה רבה לכם. То, что предлагает מרץ и עבודה, это не релевантно. Это 8 мандатов на общей израильской улице, да? Это площадь Рабина. Все? אם השמאל אינו סולידרי, אולי הוא לא באמת שמאל. ואם מחנה השלום רוצה לחזור לשלטון, הוא חייב לעבור דרך מסעוד המסדרות וולדימיר מנתניה ולהקשיב. Почему левые проиграли в этой игре? Как бы много придурков из Тель-Авива у нас. Но Тель-Авив, он кончается за границами Тель-Авива. Есть дальше люди, есть дальше поселения, есть дальше города, которые находятся под обстрелами и тому подобное, которые живут за чертой бедности, где инфраструктура не развита. Это... Тут жизнь в розовых очках, в цветах радуги, в цветах гей-парада тут жизнь. ג'ני מדבר ברור, וזה כואב, זה לא נעים. זהו מחיר הניכור המתמשך. זהו מחיר הוויתור. יש גם ליכוד, ישראל ביתנו, בנט גם רצה. כחול לבן אולי, ואין שום כוח שמאל. הם פשוט לא נמצאים, הם לא בשיח, הם לא יכולים לנצח בלוטו, הם לא קנו כרטיס. לא,
לאורך שנים מספרים לנו שהכלכלה מסגשגת והצמיחה הכלכלית, מה שקרוי צמג, בעלייה. אז איך זה שהעוני מעמיק, איכות המזון והאוויר נפגעים וכדור הארץ מראה אותות של מצוקה נוכח יעדי מדד הצמיחה? המדד הזה סופר כמה מוצרים החברה מייצרת, אבל הוא לא שואל שאלה הרבה יותר מעניינת. מה המוצרים האלה עושים או לא עושים לבני אדם אמיתיים בחיים שלהם? ולכן המדד הזה הוא מדד שאולי משקף רווחים של בעלי הון, אבל הוא לא משקף חיים של בני אדם. כל מה שסופרים מספר כחיובי, מלחמות מוסיפות לתמ"ג, גירושים מוסיפים לתמ"ג, דברים מזהמים, זיהום, אם יש שם רווח כלכלי מוסיף לתמ"ג. עובדה שאותה תעשייה היא לא משלמת את המחיר על השימוש במשאבים המתכלים של כדור הארץ, ולכן זה יוצא לנו כאילו כדאי, אבל לא משלמים את המחיר האמיתי, ופשוט לא נוכל להמשיך ככה. עכשיו, כשמדברים שוב על המזון התעשייתי, בשלב הייצור שלו יש זיהום, בשלב השינוע שלו. ישראל, ממשלות ישראל מתעלמות לגמרי ממשבר האקלים. וכאילו שמשבר האקלים מתרחש על כוכב אחר. למשבר האקלים יש השלכות מאוד מאוד ברורות על משטר המזון שלנו. למשבר האקלים יש השלכות ברורות על החקלאות שלנו. כבר היום אנחנו רואים בארצות הברית שתוחלת החיים של הגבר הלבן מתחילה לרדת. והגענו לנקודה של ירידה. אנחנו נראה את זה גם אצלנו בישראל עם העלייה במחלות שנגרמות מסביבה לא בריאה, כולל המזון הלא בריא. ב-2015 אימצה העצרת הכללית של האום שורה של יעדים לפיתוח בר קיימא, אותם יש להטמיע עד שנת 2030. התוכנית אג'נדה 2030 לפיתוח בר קיימא כוללת 17 יעדים חברתיים וכלכליים כמו עוני, רעב, בריאות, התחממות עולמית, שוויון מגדרי, מים, אנרגיה, הגנת הסביבה וצדק חברתי. גם ממשלת ישראל חתמה על אג'נדה 2030, אך ההבטחות על הנייר אינן מגובות במעשים. היום אין את הראייה הזאת. היום שטחי חקלאות לבנייה, החקלאים שיחפשו עבודה אחרת, אנחנו נייבא את הכל, נוריד מכסים, זאת המדיניות. אין לה שום קשר למציאות בשטח של משבר האקלים. במקום ליצור מצב שבו המזונות הבריאים הם מסובסדים וזולים לתועלת הציבור, במציאות המצב הוא הפוך. האנשים העניים בעצם נשענים על מזונות לא בריאים, כי המזונות הלא בריאים הם גם זולים יותר. וזו תוצאה של מדיניות ממשלתית מאוד מאוד בעייתית. אנחנו רואים את זה כל הזמן. כשבאה מדיניות שרוצה לפקח על איכות מזון, על כמות סוכר, כמות מלח, כמות שומן, כדי להיטיב את איכות המזון של, והתזונה של אזרחי ישראל, באות החברות הגדולות, באות חברות בינלאומיות, תאגידים בינלאומיים, ומטילים את כל כובד משקלם. חברות המזון באופן ציני מנצלות את החולשה הזאת ומשווקות באופן ייעודי, ממש באופן מכוון, דווקא לאותו פלח אוכלוסייה העני ביותר, רואים אצלם הרבה יותר מחלות שקשורות לצריכה של אותו מזון מזיק, השמנה, סוכרת, יתר לחץ דם. היכולת שלהם כמובן גם לטפל באותם מצבים היא חלשה יותר, לקבל טיפול רפואי הולם, וזה באמת מגדיל את הפערים החברתיים. קיימים פתרונות להזנה בריאה של כלל האוכלוסייה, כמו חקלאות אורגנית, גינות קהילתיות, יערות מאכל, חקלאות עירונית והגברת המזון מהצומח. כל אלו יכולים לספק מענה למשבר הביטחון התזונתי. הממשלה אינה פועלת לקדמם מפני שהם לא מבטאים צמיחה כלכלית בטווח הקצר. הקמתי את עץ בעיר כאתר אינטרנט לשיתוף מידע בנושאים של אקולוגיה עירונית, ובעצם מהרגע הראשון הנושא של תזונה היה מאוד מרכזי בחקר ובהפצת הידע. אנחנו גם קונים בשוק, אבל בעיקר מבססים את הקניות שלנו על ירקות ופירות ממקורות ידועים, חקלאים שאנחנו מכירים באופן אישי, שמגדלים בצורה לא רק אורגנית אלא גם אקולוגית. ככל שאנחנו עוסקים יותר בחומרי הגלם, אם מגדלים אותם בעצמנו או קונים את חומרי הגלם ומכינים לעצמנו את המזון, כך המזון שלנו בריא יותר, בדרך כלל טעים יותר, סביבתי יותר וגם בדרך כלל כלכלי יותר. אז אין שום תמיכה בגידול מזון בצורה משמעותית. יש תמיכה יפה מאוד של עיריית תל אביב בגינות קהילתיות. ממצב של לפני 12 שנים כשהתחלנו
את עץ בעיר ואמרנו מה, רק גינה קהילתית אחת בתל אביב, הייתה גינה בפלורנטין. היום אני לא יודעת, אני חושבת שיש כבר 40 גינות, אבל אם בודקים את המצב של הגינות, אז רואים שהן ברמות כאלה או אחרות של טיפוח, ופעמים רבות גינה שלמה נשענת על עבודה של פעיל אחד או פעילה אחת שהיא משוגעת לדבר, אנחנו עדיין תלויים באדמה. וכדאי שנתחיל להבין איך היא עובדת ושנדע איך לטפח אותה, כדי שיהיה לנו מה לאכול. אנחנו לא רוצים משק מזון שיהיה מבוסס רק על יבוא מארצות אחרות. אנחנו צריכים חקלאות מגוונת שנותנת לנו מגוון של מזונות, מגוון של מוצרים חקלאיים שיאפשרו לנו לאכול טוב ולחיות טוב. על פי ה-IPCC, הפאנל הבין-ממשלתי לשינוי האקלים, נשארו 11 שנים עד לנקודת האל-חזור של משבר האקלים. נקודה במשבר המזון יהיה בעיה מוחשית, אקוטית וערת אסון. בעקבות כך, כמיליון וחצי בני נוער ב-120 מדינות מחו והכריזו על שביתה עם דרישות מאוד מפורטות. אנחנו דורשים מממשלת ישראל להגיע עד שנת 2030 ל-100% אנרגיה מתחדשת. כרגע הם דורשים 17%. 17% לא הולך לעזור בכלום. אנחנו דורשים ממשרד החינוך לעשות תוכנית לימודים מאוד מסודרת, מכיתה א' ועד כיתה י' ב', שתסביר לילדים מה הם צריכים לעשות, מה זה משבר האקלים. יש לנו כבר עכשיו הצעות ופתרונות איך לעצור את המשבר הזה. אם אנחנו לא נשמע לזה, אנחנו פשוט נפגע בעצמנו. בוקר אור. שמי חבצלת, אני בת 56, נשואה ויש לי 4 ילדים ושני נכדים. שמי ויקטוריה, מירון סרברו, נשואה לאסף, אמא ל3 בנים, אופק בן 7, יואב בן 4 ואיתן בן עוד מעט 5 חודשים. כיום אני מתפרנסת מהבישול. הכל עוד לאט לאט, עוד אין הרבה לקוחות, אבל לאט לאט, זה העיסוק העיקרי שלי נכון להיום. יש לי משרד בבית, בתל אביב, שמתמחה בעיצוב ותכנון של בתים, בתי מגורים בעיקר. עוד אין לי הכנסה רצינית, עוד אין לי שום דבר. אין לי משכורת שאני מכניסה הביתה כמו שכל אחד 8,000, 10,000, אין לי את הדברים האלה. ברגע, אני מאמינה בעזרת השם שאם יהיה לי כמויות יותר גדולות של הזמנות, אז נוכל להסתכל על זה אחרת. היום זה דוגמי. ויקטוריה וחבצלת מתמודדות עם הקמה וביסוס עסק תוך כדי גידול ילדים. מתברר שהאתגר כלל לא פשוט. כשאת עצמאית, הכל עלייך. וכשאת בשמירת הריון, כפי שקרה לויקטוריה, הלקוחות לא מחכים, והעסק והמוניטין שבנית בעמל רב עומדים בפני קריסה. כשהחלטתי לפתוח את העסק, ידעתי שזה הולך להיות לא קל. עסק צריך זמן להתפתח כמו תינוק. צעדים ראשונים עד שיכירו אותך, עד שיגיעו לקוחות. ולאחר 3 שנים, העסק התחיל לעבוד טוב, וניב פרנסה יפה, הכירו אותי. ובאותה תקופה החלטנו להרחיב את המשפחה, ונכנסתי להיריון. כל תקופת שמירת ההיריון, תקופת הלידה, ההתאוששות, חופשת הלידה, זו הולכת להיות תקופה של יותר משנה שאני לא הולכת לעבוד. ועסק שקרוב לשנה לא עובד, זה כמו לסגור עסק. את דוחה לקוחות, את מפנה אותם לקולגות שלך, הם לא יחזרו, אף אחד לא מחכה לך שנה בשיפוץ הבית, בבניית בית. ואני כן רציתי להמשיך אחרי הלידה לפתח את העסק. בעצם הקושי היה שהבחירה שלי להיות אימא, להרחיב את המשפחה, להיכנס להיריון, היא יצרה לי את התפתחות העסק. בנקודה זו נכנסה לחייהן של ויקטוריה וחבצלת מיקרופאי. עמותה שמעצימה כלכלית נשים ומסייעת להן ביזמות כלכלית יציבה ורווחית. העמותה מקיימת הכשרות שונות ומעניקה מנטורית אישית למשתתפות. אני מביאה הרבה מאוד ידע וניסיון מהרבה מאוד שנים במגזר העסקי שעבדתי, ואני רוצה לקחת את כל הכלים האלה שיש לי בתוך הארגז ולהעביר אותם לנשים, כי אני מאמינה בכוח של נשים וביכולת של נשים להגשים את עצמם ולפרוץ לדרכים חדשות ולהגיע לאותם מקומות שהן שואפות להגיע. אנחנו נותנות מענה לחסמי הצלחה מיוחדים של נשים יזמות, של נשים שמקימות עסק. אחד מהם
אני חושבת ידוע לכל, זה הצורך עדיין לתפקד כמי שהיא אימא ואחראית על עיקר העניין של הילדים, אחראית על הבית והילדים. מבחינתנו, זאת אומרת, ברגע שאנחנו רואות את האישה המועצמת, העוצמה היא לא רק שאצלה אישית, אלא האדוות בהחלט הולכות למשפחה ולקהילה. היא יודעת מה היא עושה. זה לא שהיא מהססת. ההשפעות הן עצומות, כי נשים עצמאיות מבחינה כלכלית הרבה פחות חשופות לאלימות מכל הסוגים. עזבי אלימות פיזית, אבל אם את עומדת על רגלייך ואת יכולה לפרנס את עצמך, המעמד שלך גם בתוך הזוגיות, גם בתוך המשפחה משתנה לטובה. ברגע שהבנתי שעכשיו אני לא יכולה לשבת שעות מול המחשב ולסרטט, אני לא יכולה לצאת לפיקוח ולעלות על סולמות, החלטתי שאני עושה עם זה משהו, שאני לא יושבת וסוגרת העסק לגמרי. אני לוקחת את זה להזדמנות של לפתח את העסק. מבחינת הפן העסקי, קיבלתי ביטחון, קיבלתי מוטיבציה, שאני יכולה להמשיך ולמרות ההפסקה הזאת, אני אוכל להמשיך ולפתח את העסק. וגם מבחינה אישית, הרגשתי שאני יכולה לעשות את זה. רובכן הסכמתם, ניכר היה שיש פה אישה, אשת מקצוע, שיודעת על מה היא מדברת, יש פה משנה סדורה. הרגשתי סוג של התפתחות, סוג של העצמה, סוג של ידע, הרבה ביטחון, הרבה תעוזה הם נתנו לי. הרגשתי שאני במקום אחר. האהבה שלך לתחום יוצאת החוצה. בתוך זמן קצר, הכירו ויקטוריה וחבצלת נשים נוספות במצבן. ומרכיב התמיכה הקבוצתית, הסולידריות והחוכמה הנשית, הפך גם הוא למשמעותי. קודם כל, יש לנו סוג של פורום של אותם נשים. שאני יכולה להתייעץ איתם, כולם באותו מצב כמוני, כולם נשים, כולם אימהות, כולם יש להם עסקים ומתמודדות בעצם עם אותם דילמות ואותם בעיות. אז יש את הפורום שאני יכולה להתייעץ איתו, יש את העמותה שאני יכולה להתייעץ איתה. אני בעצם לא לבד, כי עסק, לפתוח עסק בבית, יש בזה סוג של בדידות, סוג של עם מי אני מתייעצת, עם מי אני, ופה הרגשתי שיש לי בית, יש לי למי לפנות. Thank you.